ועכשיו אנחנו נעשה, אני אראה לכם תרגיל אחד. תרשמו בבקשה, זה לא נושא בדיוק, זה ממשק של מחלקה, ממשק של מחלקה. ולרי, את איתנו או לא? אין תגובה, זאת אומרת שבן אדם לא נמצא. אוקיי, אז אני רושמת חיסור. כל מי שחסר, אני מתקשרת לאור עם היד. אוקיי, ממשק למחלקה. אני מכתיבה. ממשק למחלקה זה בדרך כלל טבלה שבה נתונות כותרות של הפעולות ומטרתם. מדי פעם, במקום ממשק, משתמשים בתרשים UML, באנגלית UML, שבו מופיעים תכונות אוקיי, תשימו לב, רואים מסך? כן. אוקיי, תשימו לב, זה עכשיו אצלנו, הנה, זה מה שנקרא ממשק. יש כותרת לפעולה, יש הסבר, כותרת לפעולה, הסבר, כותרת לפעולה, הסבר. ברור? זה מה שנקרא ממשק. בסדר? עכשיו, מה זה תרשים UML? אין לי כאן, אני יכולה להראות לכם כאן, חכו שנייה. נו, זה כתוב בעברית, אבל אתם יכולים לראות. רואים? חבר'ה, במצלמה רואים? כן, כן. אוקיי, רואים? יש תכונות ויש פעולות. אותו דבר אתם יכולים לקבל כי... הנה, יש כאן. בקיצור, ראיתם, נכון? זה תכונות ופעולות, כתובות. מדי פעם מקבלים את זה גם, נו, ברוב המקרים אנחנו מקבלים את זה באנגלית. אוקיי? כדי להראות לכם, פשוט כרגע אין, נו, יש לי שוב פעם, יש לי שוב פעם, אבל הנה שוב פעם אנחנו רואים את זה, אבל בעברית, אוקיי? זה תרשים, מה שנקרא UML, לא משנה זה, אבל זה פשוט מאפשר להבין מה צריך להיות במחלקה ואיך אנחנו משתמשים במחלקה. מה שאנחנו נעשה היום, עכשיו, אני רוצה לפתור תרגיל, תרגיל הזה, אוקיי? זה פשוט קפץ טיפה. מה שעשיתי רגע, חכו שנייה. רואים נכון מסך? אני רוצה להסביר לכם איך אנחנו עושים מעקב. יש לנו כמה דברים. יש לנו מעקב, טבלת מעקב.
ואנחנו, איך אתם עושים מעקב נניח על עצמים, בסדר? אז תרשים UML, אתם צריכים, מדי פעם אתם מקבלים תרגיל נתון ממשק, ואתם צריכים להבין מה זה ממשק. רק בגלל זה אני, הכתבתי לכם, רק שתבינו. ואיך אנחנו עושים טבלת מעקב? תרשמו בבקשה, טבלת מעקב ומעקב בעזרת זיכרון. טבלת מעקב ומעקב בעזרת זיכרון. רשמתם? מה כותבת שוב, אולגה? טבלת מעקב, פסיק מעקב בעזרת זיכרון. זיכרון. אני רוצה פשוט לאנשהו להדביק את זה. שנייה. אוקיי. רואים? כן. הלו, תגובה. כן, כן. אוקיי, אז תרשמו בבקשה. נתונה מחלקה באטום בעלת שלושה תכונות. מספר הבטון, כפתור. אוקיי, מספר סידורי אני מתכוונת. אוקיי? משקל בטון וצבע. סליחה, לא משקל, הסייז. גודל. וצבע. אוקיי? סעיף א' בתרגיל. סעיף א'. יש להגדיר. יש להגדיר תכונות של המחלקה. יש להגדיר תכונות של המחלקה. אתם איתי? כן. אוקיי, איך אתם כותבים תשובה? אתם כותבים private, אוקיי, מספר הסידורי int, נו נניח נם, ותשימו לב, חייבים לכתוב הסבר, אז כותבים slash slash, זה תיעוד, כותבים מספר סידורי, אחר כך כותבים private, int size, אוקיי, נקודה פסיק, זה גודל הכפתור, ו-private string, אוקיי,
מאיפה אתם רואים? כי רואים כאן, תשימו לב, כאן תמיד חצי מהפתרון הוא בתרגיל עצמו. אז יש לנו קלה. אוקיי, נקודה פסיק, זה צבע של כפתור. אוקיי. סעיף ב', אני לא העתקתי כל התרגיל, העתקתי רק את זה בכוונה, חכו שנייה, כי אני רוצה טבלת מעקב גם. סעיף ב', במחלקה קיימת פעולה, add to size, שמקבלת כפרמטר ערך ובערך הזה מגדילים את הגודל הכפתור. ממש את הפעולה הזו במחלקה. כולם מבינים מילה ממש? להשתמש? לא. יש להשתמש ויש לממש. כאן משתמשים בפעולה. ברגע שכותבים פעולה עצמה, זה מימוש של פעולה. אז ברגע מדברים על מחלקה, יש לנו ממשק, מימוש ושימוש. התחלנו מממשק. ממשק זה מה שמתכנתים נותנים ממשק זה מה שמהנדסים נותנים למתכנתים, ומתכנת אחר כך משתמש בזה. ממשק זה טבלה. מאיפה אנחנו יודעים? אני נתתי לכם כל הפעולות על סטרינג, אנחנו למדנו, נכון? למדנו על סטרינג, index of, char at. מאיפה אנחנו לומדים, יודעים פעולות מתמטיקה, power, sqrt? כי קיבלנו ממשק. כתוב אצלנו פעולה כזו, היא עושה ככה וככה, פעולה כזו עושה ככה וככה, פעולה כזו ככה וככה, אנחנו קיבלנו ממשק. זה ממשק, זה ממשק. מימוש זה כשאנחנו כותבים פעולות האלו. מה שאנחנו כתבנו בפוינט, מה שאנחנו כתבנו בליין, אנחנו כתבנו מימוש. ברגע שאנחנו כתבנו טסט, זה כבר שימוש. הבנתם הבדל? חבר'ה? כן. 100%, אני יכולה להמשיך? אוקיי. אז עכשיו אנחנו צריכים לממש פעולה הזו. מה זה לממש פעולה? לכתוב את אותה פעולה בתוך המחלקה. אתם תמיד צריכים להסתכל באיזה מחלקה אתם נמצאים. אנחנו נמצאים במחלקה בטון. אז ביקשו לממש. אז פעולות מחלקה לא סטטיק, לכן אנחנו כותבים פאבליק. פעולה void, כי היא לא מחזירה, לא כתוב שהיא מחזירה. שם פעולה נתונה, add to size, אז add to size. פעולה צריכה לקבל מספר, שעל מספר הזה אנחנו מגדילים. נו נניח x, אין לי מושג. מה זה אומר? מה אני צריכה לעשות בתוך הפעולה הזו? מי יכול להגיד לי? This size שווה this size plus x. יפה. אנחנו צריכים לסייז הקיים להוסיף את ה-x הזה. אז אנחנו צריכים לקחת סייז הקיים, this size, להוסיף לזה x, לאן לשמור את זה? באותו this size. This size, זה בדיוק אותו דבר. אנחנו לקחנו size שהיה, אספנו 3 ושמרנו בזה.
זה כל הפעולה. אפשר להמשיך? זה תרגילים בינתיים ברמה של שאתם צריכים לדעת. שאלות יש? חבר'ה, אני לא רואה, לא שומעת שום דבר. תגיבו איכשהו. לא, אין שום. אני יכולה למחוק את החלק הזה? טוב. סעיף ג' יש לממש פעולה, יש לממש פעולה is same size שמחזירה true עם גודל של שני כפתורים שווה ופולס אחרת. פעולה מחזירה true עם גודל של שני כפתורים שווה ופולס אחרת. אז זה בוליאן ואיף לא. נכון, זה בוליאן. אז פאבליק, פאבליק פעולה מחזירה בוליאן, שם פעולה is same size. פעולה צריכה לקבל בטון אחר, כי להשוות אנחנו צריכים שני בטונים. בטון אחד תמיד יש לנו, נו, ובטון השני אנחנו מקבלים. מה צריך לכתוב כאן? שאיף הגודל של בטון שלנו, this size, שווה שווה לסייז של B, אז return true. ואם לא, אנחנו עושים return false. תשימו לב, הפעולות עכשיו הן לא קשות, פעולות דווקא מאוד מאוד קלים, קלות. מההתחלה, כי אתם צריכים להתרגל לתכנות כזה. התקתם? חבר'ה? חבר'ה, התקתם או שלא? טוב, שקט. אז אני מוחקת. אוקיי. אני מכתיבה סעיף ד' יש לעקוב לאחר קטע תוכנית ראשית, יש לעקוב לאחר קטע תוכנית ראשית ולרשום מה יהיה פלט. עושים אחד, בעזרת טבלת מעקב, בעזרת טבלת מעקב. חבר'ה, תגיבו בבקשה, אתם איתי? כן. אוקיי, טבלת מעקב בצורה רגילה לגמרי. יש פעולה, אבל עכשיו יש לנו משהו שונה.
יש לנו משתנים, יש לי משתנה B. לא B, רגע. יש לנו משתנים, יש לנו משתנה A1, A2, A3, A4 ו-A5, נכון? אבל מה? יש לנו A1 שהוא מחולק לשלושה חלקים, ואנחנו צריכים לכתוב את השלושה חלקים האלו. מה השלושה חלקים האלו? נו נניח, נו אין לי כאן מקום. אתם תכתבו נאם, אחר כך מה יש לנו? סייז, נכון? וקלר. אין לי מקום, אתם כותבים את זה. בסדר? A2 מחולק לשלושה חלקים. החלקים זה התכונות? החלקים זה התכונות, בדיוק, זה ההבדל. אוקיי, יהיה A3, יהיה A4, ויהיה A5. חבר'ה, תעשו מסודר, כי אצלי פשוט אין מקום, אני רוצה להזמין.